כן, זה נכון, מזכירים כאן אלי, משחק רביעי בליגה בלי הפסד, זה הרבה זמן לא קרה בביתר ירושלים, אבל עם איזה תחושה אתה יוצא מהתוצאה הסופית של המשחק הזה? אני יודע, לא יכול להגיד שאני מאוד מרוצה, אני לא יכול להגיד שאני מאוד מאוכזב, אני חושב שהיה משחק שקול לאורך כל המשחק, הם פתחו טוב את המשחק, הפקיעו שער מהיר, חזרנו למשחק, הגענו לשניים, שלושה מצבים טובים במחצית הראשונה שהכדורים לא נכנסו, את המחצית השנייה פתחנו טוב מאוד. מה אמרת להם שם בחדר הלבשה שהם ירדו, חזרו למחצית השנייה עם הרבה מאוד מוטיבציה? אנחנו יודעים מה קורה בכדורגל, לפעמים הדברים לא הולכים כמו שאתה רוצה בפרק כזה או אחר של המשחק, אבל אני חושב שבמחצית השנייה שיחקנו לאורך 25 דקות משחק טוב מאוד, הפקענו שער, יכולנו להפקיע לפחות עוד שניים, כדור שפגע במשקוף, אבי מחמישה או עשרה מטרים, מצבים שבדרך כלל הוא עושה בעצימת עיניים, יחמיץ. להוציא את המצב המסוכן האחרון של בני יהודה בדקה, בשנייה האחרונה, הם לא סיכנו במחצית השנייה, אבל אני חושב שהמשחק היה שקול ושתי הקבוצות צריכות להיות מרוצות מהתוצאה. מילה אחת לגבי ההמשך, אלי, לגבי המטרה של ביתר ירושלים עד לסיום העונה הזו, זה אירופה, זה חד משמעי מבחינתך? כן, כי אנחנו קרובים למקום הזה. אנחנו היינו עד לפני המשחק הזה שתי נקודות, אבל שתי הקבוצות שלפנינו ניצחו היום. אבל יצאנו למשחק חוץ קשה, צריך לזכור שעשינו שלושה ניצחונות ברציפות, והיום גמרנו בתיקו, לא צריך להיות יותר מדי מאוכזבים. אני מקווה שכבר בשבוע הבא נחזור לנצח. המטרה בהחלט היא המקום השלישי, כי המקום השני כבר רחוק מאוד מאיתנו, לא נשארו מספיק נקודות בקופה כדי להדביק פער כזה. אבל אני חושב שהמקום השלישי הוא בהחלט בהישג יד, אבל אנחנו רואים שכל משחק הוא מאוד מאוד קשה. אנחנו רואים היום את בני יהודה שהיא קבוצה טובה מאוד, יש להם שחקנים כמו בטורינה ובנלו שעושים כאב ראש לכל הגנה והם היו טובים היום, אבל הצלחנו לנטרל אותם מיוחד במחצית השנייה. אני מקווה שנדע לחזור לנצח כבר במחזור הבא, אבל אם יבטיחו לי שכל ארבעה משחקים נצח שלוש פעמים ותיקו, אני אהיה מרוצה מאוד. תודה רבה. מילה טובה נדמה לי שלמה לאיש הזה, אלי אוחנה, כאשר הוא מצהיר בצורה מפורשת, המטרה, המקום השלישי, אירופה. כל הכבוד לו, תשמע, אני לא יודע מה הקבוצות הישראל כל מה מדברים אירופה, אירופה, מה הם יעשו באירופה, אבל עצם העניין שוופה הכניסה לנו, לליגה שלנו, שקבוצה גם במקום רביעי יכולה להגיע לשחק באירופה, זה דבר ש... מקום רביעי, רק עם שתיים משלוש הראשונות תגענה לגמר הגביע. לגמר הגביע, נכון, אבל זה בהחלט סביר, זה לא דבר שהוא בלתי סביר. לכן אני חושב שאלי אוחנה היה גם ברגעים הקשים, גם שהם עפו מהגביע עם הפועל פתח תקווה, הוא היה היחידי שאמר, אנחנו ממשיכים הלאה, יש לנו עוד עדיין על מה לשחק, ואני חושב שזה חשוב לליגה שזה ממשיך הלאה. שימו לב לתגובה המכוערת הזו של אלי אוחנה לקריאות הגנאי שמופנות אליו על ידי אוהדי בני יהודה. מוחא כפיים לאוהדי ביתר ירושלים, מיותר לחלוטין. אוחנה לא היה צורך להתייחס בכלל לקהל המכוער הזה של בני יהודה. התגובה של אוחנה בהחלט ראויה לגינוי. ועכשיו אנחנו רוצים לשמוע מה אומרים אנשי בני יהודה. מיכל עם בן לוז, בבקשה.